אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים ואת לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. יופי שלף, סיימנו. מחר נתחיל את ההפטרה. יאללה, אני יודע למעלה לישון. לא יודע מה איתך. אוף, אני לא רוצה לקרוא את ההפטרה הזו. הייתי צריך להיוולד שבוע קודם. ואז הייתי קוראת בעלותך כמו אבא. אולי ננסה לחזור אחורה בזמן. אם זה יצליח אני מלך. אני אחזור אחורה בזמן וננסה להיוולד מחדש שבוע קודם. תוציאו אותי מפה, תוציאו אותי מפה! חדשות 10, עם תמר איש שלום. שיו, יעקב, אז זה משתולל בטירוף, אדיר, הבטן שלי מתפוצצת כבר, נראה לי הוא רוצה לצאת, אני לא יודעת. שטויות, אמרו לך בקורס הכנה ללידה, שבלידה הראשונה זה בחיים לא לפני התאריך, ויש לנו עוד חודש כמעט. בטח זה כל העוגות גבינה שאכלת בשבועות, תשכבי קצת על צד ימין, זה יעבור. שמאל. נו, מה הסיפור? שלא ישכחו אותי פה בסוף, נו ללדת עכשיו, מהר! אדיר. אדיר. אדיר! מש, תתעורר כבר, אני רוצה לנסוע לבית חולים. תני לי לישון, עזבי אותך, מחר אני צריך ללכת לצבא. כבר היינו בסרט הזה, איך שנגיע לבלינסון, הוא פתאום מתחיל להשתולל, תתחרתי. אוף, זה לא מצליח, אבא זה, רק תנו לו לישון. רגע, וואו, מה קורה פה? שמעתי אותם אומרים משהו על ניתוח קיסרי. לא, חכו, לא להוציא אותי, ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. לרוץ רחוק, להיות קרוב. יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. להחזיק חזק ולעולם לא לעזור. טוב, אסל, אני חשבתי על זה. אם לא הצלחתי לשנות את תאריך הלידה שלי, נצטרך לחזור אחורה לתקופה קדומה יותר ולשנות את ההיסטוריה. נחזור בזמן לתקופת המדבר כדי שבני ישראל לא יענשו להישאר 40 שנה במדבר ולא יצטרכו לפגוש את רחב בשום שלב. ממריא! וואי! וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. עלו זה בנגב ועליתם את ההר וראיתם את הארץ, מה היא? ואת העם היושב עליה, החזק הוא, הרפה, המעט הוא, אם רב. ומה הארץ אשר הוא יושב בה? הטובה היא, אם רעה. ומה הערים אשר הוא יושב בהנה? הבמחנים אם במבצרים. ומה הארץ? השמנה היא, אם רזה, היש בה עץ, אם אין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. והימים ימי ביקורי ענבים. אתה מוכר לי, תזכיר לי את שמך? אני שלף, שלום לך שלף בן אדיר. הלוי, כן? בדיוק היה חסר לנו לוי במשלחת המרגלים. תצטרף אלינו, אני יהושע בן נון. ואני כלב. זה כלב גדול לבטח. ויעלו ויתורו את הארץ ממדבר צין עד רחוב לבוא חמת. ויעלו בנגב ויבואו עד חברון, ושם אחימן, ששי ותלמי, ילידי הענק.
ארוחת צהריים. אני את הכלב, נראה לי טעים. אני את השלב, הוא נראה לי מתוק. וואו, יותר גדולים משחרציוניטיס, אולי נביא אותם למכבי. אוי, אימא'לה. זאת נראה לי כמו משימה סופר שלף! זה היה קל. שלף בן אדיר, הצלתנו! קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. היי, הנה ים המלח, היום יש פה מלא בתי מלון. ובולענים. איזה יפה פה, איך אני אוהב חיות. יואו, לדעתי פה תהיה תל אביב. אתם לא מאמינים איך זה נראה היום. מגדלים, נתיבי איילון, גורדי שחקים, אמריקה. יואו, פה סבתיקי וסבא מנחם גרו. איך אני מתגעגע אליהם. היי, נראה לי שזה נחל תבור. היינו פה לא מזמן בטיול של בית ספר. היי, תראו, דרדלמה. דרדמה? דרדלמות? ככה נראה דרדלמה? דמיינתי אותה לגמרי אחרת. מוזר. אין על הארץ הזאת. תראו איזה נוף, איזה יופי. אם אני לא טועה, פה איפשהו תהיה פתח תקווה. יש לי שם הרבה משפחה. איזה קטע, פה תהיה טירת יהודה, זה הבית שלי. ויבואו עד נחל אשכול. אללהו אכבר, יהוד, יהוד. יא יהודים, הקדמתם קצת, לא? אבל לא נורא, הקסמים שלנו כבר מוכנים בשבילכם. כנראה דמות הקומיק שלי אללהו אכבר התגנבה לתוך מכונת הזמן שלא שמתי לב. זו נראית לי כמו עוד משימה סופר שלף! אפליקציית כיפת ברזל, היקוני נפולה. אני גמור, הארץ הזאת לא בשבילי, תאמין לי. ויהושע אמר שאנחנו צריכים לסחוב את האשכול הזה למשה. איך נרים את הדבר הזה? לא בני אדם, תאמין לי. בוא נשאר פה, מי ירגיש? אללהו אכבר, זה קצת מלחיץ. חברים, מה קורה? צריכים איזה מוט? צריכים, בטח צריכים. לא שככה זה לא כבד. יאללה, איזה חבורה של בכיינים מתאים. וישובו מתור הארץ מקץ 40 יום. זה חייב להצליח. אין מצב שמוצאים דיבה לארץ אחרי המסע המגניב הזה. באנו על הארץ אשר שלחתנו. וגם זבת חלב ודבשי. וזה פריה. אפס, כי אז העם היושב בארץ. וערים בצורות גדולות מאוד. וגם ילידי ענק ראינו שם. וכלבי ענק. וילד אחד, קטן קטן, אבל לא היית רוצה להסתבך איתו, תאמין לי. עמלק יושב בארץ הנגב. החיתי והיבוסי והאמורי יושב בהר. הכנעני על הים. וגם על יד הירדן. כן. אני לא מאמין, הזבלים האלה, בכל זאת מתלוננים. אוף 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 אוף. לא נעלה, יכולנו חלה. לא נוכל לעלות. הם חזקים מאיתנו. ארץ אוכלת יושביה, תאמין לי. הם חזקים מאיתנו. ענק, הרגשנו כמו חגבים. באמת חשבו שאנחנו חגבים. אוי, שלף, אני רואה שאתה קצת מבואס, כמו שאומרים בזמנכם, איך אפשר לא להתבאס? תראה איזה בכיינים. נראה לי שבמקום למנוע את חטא המרגלים רק עשיתי אותו יותר גרוע, לא? מה פתאום יותר גרוע? שלף, אי אפשר וגם אסור לשנות את ההיסטוריה. כל מה שקורה הוא חלק ממהלך מתוכנן היטב, ולא שלנו, אתה יודע. תראה את העם הזה. הם לא בשלים להיכנס לארץ. הם חייבים לעבור שינוי מהותי, להתחשל, להתגבש, להוציא את מצרים מליבם, להפוך לעם. וזה תהליך ארוך. אני מעריך ש40 שנה לפחות.
בדיוק 40 שנה. זה העונש שהשם עומד לתת להם. לכם. לנו. נו, שלף, למה לחשוב על דברים רעים עכשיו? העיקר שבסוף אנחנו ניכנס לארץ ונכבוש אותה. אוי, זה סיפור נהדר, איך שאנחנו נכבוש אותה. תגיד לי, אתה בטח רעב אחרי כל מה שעברנו היום, לא? רעב בטירוף, אתם מכירים איזה מקום של סושי באזור הזמן הזה? המכונת זמן הזאת שלך, אתה חושב שאנחנו יכולים גם לנסוע בה? הייתי רוצה שתכיר עוד איזה מישהי לפני שאתה חוזר הביתה לזמן שלך. מחשב מסלול מחדש. כולם חגורים, אנחנו ממריאים! שלום חברים יקרים, אני אביא לכם את הפריטים. מעשנים? אז הפרשנים אשכרה צדקו, אחר באמת הייתה מוכרת מזון. האם שלף יזמין סושי? האם הוא יצליח לחזור בזמן לבר מצווה? האם הוא יקרא את ההפטרה? האם סבתא רות תצליח לקלוע לו טופי לאוזן? מי יעלה לוי? מי ישיר ענים זמירות? איזו מזכרת יקבלו האורחים מהאירוע? כל זאת ועוד, מחר, בעלייה לתורה של שלף מובשוביץ. כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך עשן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. וזה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. ילד של אבא רואה בך אותי, את הילד שהייתי בעצמי, וכל מה שקורה לך מרגיש כאילו לי, ללמוד שוב מחדש מה אני ומי. קדימה והלאה הכל נמצא בך, וכל יום חדש הוא הבטחה. בעולם הזה יש צער כמו שיש שמחה, תן לאהבה שלך להוביל אותך. כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך עשן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. כי זה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. זה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. Shalom Shalom, Mazel Tov on reaching Gil Mitzvot. I am so happy for you and I hope to see you soon in Israel.
שלום שלף, מזל טוב מארצות הברית. אני זוכר שכאשר היינו שכנים, אנחנו היו חברים מאוד טובים, וזה היה ממש כיף.